דוד, תביא לי את התיק. את לא תקיד פה סיגל. מה? מתי זה? ככה, קצת מחניק פה. איזה קור. את רוצה שאני אעביר את החולצה שלך? מה תביא לי איזה סוודר? כן, בטח. זה כחול. אחי, אני צריך לזוז. מתי אתה חוזר? למה? סתם, חשבתי להישאר פה לנמם קצת. לא, לא יודע אם אני חוזר לשאול לפה או ש... לאן אתה הולך בכלל? ראית הנעל שלי? היא שם. לא כמה. לאן אתה הולך? סתם. מה סתם? אתה סתם יצא להסתובב בחוץ? מה את חוקרת אותי? מי חוקרת אותך? זה מישהי? כן. באמת? לא שזה... הייתי רוצה לדעת אם היה לך משהו עם מישהי. כן, אני אגיד לך, את כמה? לא, בא לי עוד להישאר פה קטן. לא, את לא יכולה. מה אכפת לך? תצא ואני אסגור אחריי. אין לי כוח לזה. גם לי אין. אוקיי, אז לא מתאים לי שתשאר לי פה לבד. אבל אתה צריך ללכת, לא? כן! נו? נו? מה? מה, את מנסה לשגע אותי? לא מתאים לי שתשארי פה. אנחנו... אני... מה? אני... מה? אני לא רוצה שתשארי פה! אני לא הולכת. אני לא הולכת, אין לי כוח לצאת עכשיו החוצה, אני עייפה. זה המיטה שלי!